נו שם, קדימה. מה ניקנת לנו שם? מגינת העוגב. יפה מאוד. זה היצירה הראשונה שלך? וקידוש שלה. לא ממש הראשונה? איפה הקידוש? לא. כי קודם היה לי את הרכבת. אני יכולה להבין שכבר... המורה כבר לא... כבר אין לי. ואחר כך את זה, ואחר כך, אחר כך את זה, אני גם מנגן את זה. תודה.